deportation no longer. Deportation no longer. Shame on you. אנחנו צריכים לקום ולהגן בגופנו על ההחלטות השגויות של המערכת השלטונית. Shame on you, Rwanda. Shame on you, Rwanda. כמחאה על גירוש הפליטים, התאגדו מאות מבקשי מקלט ואזרחים בהפגנה מול שגרירות רואנדה. היא קורית במקביל בעשרות מוקדים בעולם, מול שגרירויות רואנדה ברחבי העולם, באירופה, בצפון אמריקה. וזה מרגש. כל אדם הוא אדם, אין יותר כתב לדם! כל אדם הוא אדם, אין... לא יקרה כלום, מדינת ישראל תמצא את הדרך לקלוט 36,000 בני אדם על משפחותיהם, כאן, במדינה שלנו. זה פשוט מאוד. אין פה עניין פוליטי של האנשים האלה שהם כביכול מאיימים עלינו. יש כאן עניין כלכלי, זה עניין של כסף, דלת מסתובבת של אנשים שלא רואים בהם בני אדם, אלא רואים כסף. זה לא עובר בשקט, כן? השקט התעשייתי זה בעצם הדבר הכי חמור והכי גרוע עבור כולנו.